מספרים לנו שחוק הלאום הוא חוק גזעני ומסוכן שפוגע בדמוקרטיה הישראלית. וואלה, בוא נעשה רגע סדר. במדינת ישראל ישנם 14 חוקי יסוד. חוקי היסוד מעגנים בחוק את מוסדותיה של המדינה, את ירושלים המאוחדת כבירתה ואת יחסה לאזרחיה. על אופייה הדמוקרטי של המדינה מגנים בעיקר חוק יסוד חופש העיסוק וחוק יסוד כבוד האדם וחירותו. עד שחוקק חוק הלאום לא היה שום חוק יסוד שמטרתו לעגן את אופייה היהודי של המדינה בחוק, שהרי אין למגילת העצמאות תוקף חוקתי. ולמה זה מסוכן? כי לאורך זמן ברור לכולם שמשהו עלול להפר את האיזון, והאיזון הזה שבין יהודי לדמוקרטי הוא שורש העניין. הוא מה שיוצר את המנגנון המדיני שאנו חיים בו. זה אשר מצליח לספק יותר זכויות אדם ואזרח, חופש קניין, ביטחון ויציבות מכל מדינה אחרת במזרח התיכון ואפריקה גם יחד. ועל זה אנחנו נלחמים כתף אל כתף עם אמל הדרוזי, מוחמד הבדואי והרם הנוצרי, כדי להגן על השילוב היהודי ודמוקרטי הזה שיוצר מן הארץ הקטנטנה שלנו משכן של אור במרחב חשוך, אלים ורע. אם לא נגן על כך בחוק יסוד עכשיו, נסכן את עתידה של ישראל כבר בעתיד הנראה לעין. אז מנסים להשכיח מאיתנו עובדות פשוטות, את העובדה שחוק הלאום לא עומד לבד, שבשמיכת התלעים הזו כבר יש חוקי יסוד שמעגנים את אופייה הדמוקרטי של המדינה. אומרים שחוק הלאום יפגע במיעוטים שחיים בישראל. זה שקר. בפועל, המקומות הקדושים לכלל הדתות מוגנים בחוק יסוד ירושלים. ימי החופשה של בני המיעוטים מוגנים על בסיס חגיהם ודתם בחוק יסוד הלאום עצמו. וגם מבחינת המשפט בישראל פועלים בתי דין שריים תחת משרד הדתות. זו הגדרה עצמית של ממש. טוענים שהמושג התיישבות יהודית פוגע ברגשות של המיעוטים. אוקיי, לא ראיתי שמישהו בא בטענות על העובדה שכל חייל בדואי ששירת בצהל 24 חודשים זכאי להנחה של כ-90% ברכישת מגרשים ולתיעדוף גבוה במכרזים. אגב, אין מספיק מכרזים, ויש הרבה מה לתקן, אבל זה לא קשור לחוק הלאום, זה קשור לרפורמה שחייבים לעשות במנהל מקרקעי ישראל. אומרים שחוק הלאום פוגע ביחס המדינה לשפה הערבית. זה פשוט עוד שקר. אמנם השפה הערבית לא נחקקה כשפה רשמית, אבל היא לא הייתה כזו גם לפני חוק הלאום. להפך, מעמדה של השפה שודרג בחוק הזה. בקיצור, חוק הלאום הוא לא חוק גזעני. מטרתו היחידה היא להגן על אופייה היהודי של המדינה בתוך מספר חוקי יסוד שמשלימים אחד את השני. זה הכל. הדברים רחוקים מלהיות מושלמים, אבל הם בטח לא רעים לאף אחד. עובדה שבמדינת ישראל ישנם שופטים ערבים, שוטרים ופרופסורים דרוזים, רופאים נוצרים, וכולם חיים פה בסבבה. לא אלמן ישראל. יש המון במה להתגאות, ויש המון סיבות להגן יחד על המפעל האנושי המדהים הזה שהרמנו פה ביחד על בסיס הרעיון הציוני. מדינה יהודית ודמוקרטית. מדינה טובה לכלל אזרחיה.